מה זה חזרה? אני תקוע פה. אני תקוע, יקדומה. יאללה. ניסיתי ליישר שני רגליים, אתה לא מצליח ליישר את שניהם, אתה מכופף. יורד, לוקח תנופה, ועולה לישיבה, נשאר בפוינט, חוזר חזק, ועוד פעם נשאר למעלה. תראה שאני נכנס למנחת בכלל קודם כל. יופי, קח תנופה, תישאר על העצם הזה. מאיפה אני מביא את התנופה? חזרה, תתגלגל. מה זה חזרה? אני תקוע פה. אני תקוע, יקדומה. תתגלגל חזרה. איזה תנופה חזרה? אתה מתגלגל כמו כדור. רגע, אני תופס מההתחלה? רול הקבול. רול הקבול? כן. רול? וחוזר חזרה. אין לי איפה לחזור, אני... תחזור חזרה. יופי, תישאר בישיבה, תישאר בישיבה. כן, אני אגיד לך מה הבעיה שלך. צריך להרים את הרגליים למעלה, ואז לקחת אחורה. אתה תופס, אבל אתה קודם מיישר אותה, ורק אז לוקח תנופה אחורה, חוזר. תנסה ליישר אותה. עכשיו, תיקח תנופה אחורה. תיקח תנופה, תיקח תנופה, תיקח תנופה, תיקח תנופה. אחורה, אחורה, תגלגל, קדימה, קדימה. לא כיף בראש.